עניין הערכים היה החלק הכי חשוב בפעילות הסופית שלי. התקופה הזאת הייתה תקופה שהצופים רצו להגדיר את עצמם, מה הם. תנועת הצופים הייתה תמיד תנועה הפוליטית, עם רקע אנגלי. היה בה איזה תום, איזה תמימות. דיברו על מוראות השם, אבל לא דיברו על פוליטיקה בצורה מובהקת. לא חינכו אותנו במובן של הטפה, חינכו אותנו במובן של צורת התנהגות. הייתי אומר שגם יחסי האנוש בינינו כחברים בצופים וגם בינינו לבין אוכלוסייה חיצונית התעצבה גם מבחינת הרגישות כלפי זכויות האחר והטמעה של ערכים כמו שוויון והגינות. אנחנו לא ידענו את כל העסק הזה של מה זה הקומוניזם מול הקפיטליזם, וכל הדברים האלה היו בפעולות שלנו. כל פעולה הייתה מתחילה בשירים. שירי מולדת, מאוד אהבנו שירים רוסים, ואחר כך המדריכים היו מביאים נושאים. תמיד הייתה פעולה על נושא מסוים. מדריך היה מספר, או שמספר סיפור, או שמלא את הבעיה, מוות בתוך לחמים, נושא שחוזר המון פעמים. בתקופת היותי ראש השבט, אנחנו מסדנו מאוד את העניין הזה של מבנה הפעולה והמדריכים, ומסדנו את קורס המדריכים. אנשים למדו להיות מדריכים. קודם כל קראנו למדריך בשם הפרטי, זה היה חידוש גדול בשבילי. מדריך היה כמו מורה, ולמורה קוראים בשם המשפחה. שנית, המדריך לא רק דיבר אלינו, אלא גם הקשיב לנו. זה היה דבר נדיר מאוד. בעולם שלי המבוגרים דיברו והילדים הקשיבו. בעולם של הצופים, בעולם של הפעולה הראשונה הזאת, המדריך שאל והקשיב לתשובות. היה איזשהו שיח על מעורבות ועל קהילה ועל ביחד ועל אחריות, פעולות כאלה שהיו סביב הנושא. אז אנחנו יוצאים גם להרבה פעילויות התנדבות, יצאנו לבית חולים שדה, הצגנו לחניכים את מה שהיה עם המצב של החולי סרטן של המחלקת ילדים בבית חולים הדסה עין כרם. בפעולות יש זמן תוכן, זמן תוכן זה זמן שמדברים על הנושא של הפעולה, נגיד בחרתי פעולה בנושא אחריות, אז אנחנו עכשיו נדבר על מה זה אחריות. כל חודש היה לנו איזשהו מערך, יש מערך שהוא שנייה אחת של חברות, ויש מערך של כבוד וסובלנות. זה גם הצופים שמאוד מלמד ומחדד את הערכים של נתינה ושל תרומה, עזרה לזולת וכו'. שלחו חלק מאלה שעברו קורס הדרכה, שלחו אותם למעברות למשל. אנחנו אספנו ילדים מהמעברות והכנסנו אותם לעין גדי. זה לא היה קל, כי היית מגיע ברגל, או היית נוסע עם איזה אוטובוס מחורבן לאיזה מקום, אני לא יודע, ברוסדור ירושלים. שומעים את מה שיש להם, מנסים לעודד אותם, ובעיקר מלמדים עברית. זה היה המהפכה הגדולה, לפי דעתי, המהפכה הכי גדולה של הציונות בכלל. צ'רניחובסקי אמר שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו, ואני רוצה להוסיף שהאדם הוא גם תבנית התקופה והאירועים של התקופה שבהם הוא גדל. חינוך היה במשהו של לחינוך לאידאלים, לשוויון, לעזרה לזולת, אבל גם להגשמה. מחנכים להגשמה שאתם תצאו לקיבוץ, וברגע שמישהו אמר, רגע, לא, אני כן, רוצה ללמוד רפואת שיניים, אתה אומר, רגע, הוא חושב על קריירה, הוא חושב על כסף, זה כאילו היה פסול. הדבר החשוב ביותר היו המחנות, מחנות הקיץ, שיצאנו עליהם כל שנה, והדבר שזכור לי יותר מכל, הם מחנות העבודה. ממש חיכינו לזה כל השנה, כי זה היה יציאה לחודש. אין ביקורי הורים ואין טלפונים, היינו לעצמנו. היינו בקיבוץ ניר, כתפנו קוסאמפ, והיינו במשגב עם, כתפנו שזיפים. היה נורא כיף, היה חוויה מיוחדת. מסדרים לך איזה קיבוץ, ועכשיו מעבידים אותך בפרח בקיבוץ הזה איזה 6 שעות, וזה היה עבודה. התעייפנו לא מעט בעבודה האלה. זה לא אומר שאנחנו ויתרנו על ההיבטים של חיי נאורים, הליבידו עשה את שלו, התשוקות עשו את שלהן. כשהשמש הייתה חמה מדי, אז היו מפסיקים לעבוד,
ואז פשוט היינו רובצים בבריכה של הקיבוץ במשך כל שעות היום. זה גם היה דרך מבחינה חברתית להתגבש וליהנות ולבלות. הייתה שייכות, היה תחושה של שליחות, של ערך. כל מה שלמדתי אחר כך בפסיכולוגיה חיובית שעושה את אדם מאושר, ואני חושבת שזה היה קורה איתו. קורה איתו. מתגעגעת לימים האלה, ממש.